על קצות האצבעות, ריקוד זוגות, הבן בשמאל, הבת בימין, מתחילים אחת לפנים, אחת לאחור, הבן עובר מתחת ליד, הכנה, סיבוב, מתיחה, ביחד חוזרים למקום, והכל חוזר שוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, לסובב, ביחד, לחזור. עכשיו החלק הבא, הבן בשמאל, הבת בימין, יש לנו צ'אצ'ה, אחורה, סקל, למרכז והחוצה, אחת וסיבוב, וביחד, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מכאן, מתיחה, צ'אצ'ה. מתיחה, קריחה עם צ'אצ'ה, ביחד לסובב, הכנה, והכל מההתחלה, כל הקטע, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, הבת מסתובבת, ביחד, ועוד פעם, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, הבת מסתובבת, מתיחה, צ'אצ'ה הצידה, סיכול, ומתרחקים, מסתובבים בשתיים, ביחד, שתיים, שלוש, ארבע, מתיחה, צ'אצ'ה, מתיחה וקריחה, ביחד לסובב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הפזמון, אחת, שתיים, למעלה, על קו מעגל, הולכים לאחור, בת מסתובבת, בן מסתובב, נעלה, נעלה, אחת, שתיים, ועכשיו, אוחזים, יש לנו משקל הצידה, הבן עם יד שמאל שלו וימין של הבת, אחת, הוא כורך את עצמו ביחד ומסובב את הבת, ושוב חוזר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע ושמונה, בת ובן, נעלה, נעלה, אחת, וביחד, הבן כורך את עצמו, ביחד, מסובב, והכל מתחיל מההתחלה, אחת לפנים, אחת לאחור, הבן עובר מתחת, וכן הלאה. אבל בסוף, יש לנו בסוף, את ההכנה לסיבוב, שלוש, ארבע, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, וסיום. זה סוף הריקוד. יש מקום אחד, אז הוא של שני.